תשיר, נדב, תשיר, נדב, תשיר. אתה רואה למה לא תצא למידן? אתה עושה שטויות. נו, האוטו שלנו נוסע רחוק. האוטו של פוקי נוסע רחוק. נדב, יש לי רעיון. לילה, לילה, מתנגנת הלבנה. פוקי אומר, יאללה, מה יאללה? יאללה, אמא שלי. נדב. אמא, תגלי איתי. אמא. לילה, לילה, מסתתרת. הלבנה. הפרחים אשר יאירו בגינה. לצלילי ים פילטון. פיל, פיל, פיל. הקטון כחומרת הלבנה לענעני. עוד טיפה ועוד טיפונת לגנים. לצלילי הים בגננו הקטון. טון, טון, טון. כך אומרת על... על הנהנים. איזה שיר נשיר? נו, בגלל זה אני לא כיף לי...